סוכה? כן. וואלה. יש גם שאלתי, אין לי. גם יצחק אמרתי בבית השנה? יצחק שאל אותי, לא? מי שאל אותי על סוכה? יצחק. יצחק לא. אז מי שאל על סוכה? כן. כן. וואו, ישר אומרת אין. רוצה לגנוב את זה? ידעתי, רוצה לגנוב, מה אתה רגע? איך לי פה עליה? יכלתי להגיד לך. רוצה לגנוב את זה. לא ידעתי בכלל שזה פה. ולא יודע, חיפשנו, שנתיים מחפשים את זה. שנתיים. לא יודעת כמה זה זמן זה. מצלם? כמה עולה המצלמה? ראיתי, רצה להרביץ לך. היא גנבה את זה והיא רצתה להרביץ לי עכשיו. מה זה שאתה לא יכול להגיד פעם בך? מוטי, כמה המצלמה אני עולה? גיס מוכה. איזה? זאתי. $100. זהו? איזה? זה... מזל בטוב, מזל טוב. אין, ראית את ההוא שמחכה דברי, למה לא מדברת? אז אמרתי מזל טוב, מזל טוב. אחד. עד 110. איזה מירום שאני דקות כל דקה? שיר תגידי אחד ביי. או את כולם. ביי! וגם את דואר ארגובו עושה. תגידי מזל טוב. ראית האיש ששלחתי תגידי לך את הערבייה? מזל טוב. איך היא דומה לאיזה... מוטי, יאללה. אני אהבתי את ההוא קדר הזה. למה קדר, אתם ראית עכשיו? איך מדבר? אבל שאתם הייתם מקריבים יבימה, קורבנות למה? הבנות שלכם, אנחנו היינו פה. למה קנית? לא, לקחנו בעסח.